היי, אני חזי דין. בשנה וחצי האחרונות ביצעתי כמה דברים משוגעים. הייתי בתוך קוביית קרח במשך 65 שעות. עמדתי על עמוד בגובה 30 מטר במשך יומיים. והייתי תלוי בין מגדלי עזריאלי על ידי חבלים בוערים. מה הקשר בין הדברים האלה לעובדה שאני קוסם? אין קשר. חוץ מזה שבשני המקרים אתה גורם לאנשים להיות בשוק. אז ברוכים הבאים לקסם רחוב. ותתכוננו גם אתם להיות בשוק. אמרנו שכאילו, רק שיהיה ליד קוסם, קצת מלחיצה, אבל אני אהיה עדין איתכם, אני אהיה עדין. אני אהיה עדין, אני מבטיח. היה לה, יש כאן בקבוק, קחי תבדקי אותו. אתה יודע, תמיד אומרים שלקוסמים יש אביזרים מיוחדים וכזה? אז זה כזה, קח אותו מפתח, קח פקק אחד, ועוד פקק. עכשיו אני אתן לך איזושהי משימה, תגיד, אתה מאמין שאתה מסוגל לקחת את הפקק ולהכניס אותו פנימה דרך הבקבוק? אני חושב שאיילה יכולה, קדימה. היא עושה את זה, היא עושה את זה, היא עושה את זה, היא מצליחה. אני שם מנסה להתחכם. לא, את בכיוון, את בכיוון. אני יכול. קבל. יפה. או, מחיאות כפיים תנו לעצמכם. קסם. זה בפנים, זה בפנים, כן. עכשיו, כן, זה בפנים. עכשיו אנחנו ננסה להתחכם קצת יותר, בסדר? תתחיל לתפסי את הפקק. טוב, נסגור כאן את הבקבוק. נסגור את זה. יופי, אוקיי. תביא לי את הפקק. אוקיי, עכשיו השאלה אם אנחנו מסוגלים להכניס את זה מכאן. לא. לא, נכון? No way. לא. אוקיי, ואם כן אתם ממש תהיו בשוק וזה יהיה מדהים. כן. אוקיי? תסתכלו טוב. 1, 2, 3. מה? בפנים. תראי לי רגע את זה. אני גם בשוק כל פעם שאני רואה את זה. זה השלב של המחיאות כפיים. שמע, מה זה? איך עשית את זה? מדהים, נכון? מדהים. טוב. בטח שזה עובד. מה הבעיה? מה הבעיה? אתה רוצה לנסות את זה? קלי קלות. לא, לא עכשיו, תודה. זה לא מצחיק. איילה, תגידי לי, עצור מתי שאת רוצה. עצור. אוקיי, אני רוצה שתקחי את הקלף, תראי אותו למצלמה, אוקיי? תראי אותו גם לטומי. תראי אותו טוב. יש. יש? עכשיו, תראי לי את הקלף. אוקיי, זה קלף שאתם בחרתם בחירה חופשית, אין לי מושג מה הקלף הזה, קלף רגיל לא מסומן, לא מקדימה, לא מאחורה, אני לא יודע מה הקלף. סתם. תקשיבו, אנחנו נעשה ממנו משהו יפה. אנחנו נחתוך חתיכה מהקלף הזה. ואיילה, אני רוצה שתקחי ותראי שזה באמת מתאים לזה, אוקיי? כדי שאחר כך תוכלי לזהות את היד השנייה. לא, אני יודע שזה ברור, אבל לדעת, זה קוסמים, אסור לנו להאמין לשום דבר. יפה, עכשיו, יש לך כיס? כן. כן, אני רוצה את זה, תבחרי לך כיס ימין או שמאל? ימין. ימין, אני רוצה שתקחי את החתיכה, תתקעי אותה עמוק בתוך הכיס. שמע, אני מקווה שאתה לא מכניס את היד עמוק, עמוק, כזה. אני רק עמוק. קוסם. אוקיי, עכשיו תפוס כאן את הקלף. אנחנו ננסה לעשות כאן משהו מגניב. תגידי לי עוד פעם סטופ. טוב. ואני רוצה שתשים את הקלף כאן. יופי, פה, באמצע. נהדר, ובינתיים תחשוב על מספר בין 1 ל-52. אתם יכולים גם לסכם על המספר הזה ביחד. איזה מספר בא לכם? תגיד, בפרן? כן. 47. 40 ו... זה קטע, כי אני חשבתי על כאילו אחד למעלה, אבל סבבה. 48? זה אני, כי אני האחד כאן שעומד באמצע, אז אני השפעתי עליכם. יפה, תעשי ככה עם שתי הידיים שלך. 47? על מה הולכים? על 7. 47. טוב, זה יהיה מסובך. אנחנו נספור 47 קלפים, והקלף שלכם יהיה 47. אני לא ידעתי איזה מספר... אפשר לבחור מספר אחר? כן, תני. 22. 22. וואי. רוצה לשנות? לא. בבקשה. לא, סתם. כמה? 22? 22. בוא נעשה 47 שלא יהיה... לא, זה בסדר, 22. תומי שבוע הבא בין 26, 26. 26, לקחת. יאללה, שימו את הידיים. 26. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 והקלף איננו. רגע, אולי הוא מסתתר כאן בין כל השאר.
שנייה, הייתה חסרה לו גם החתיכה, נכון? קלף עם חתיכה, זה קצת מוזר, אתם יודעים? מה זה? הוא היה כאן לפני כמה רגעים. אתם יודעים מה, רגע, יכול להיות הוא נפל, יש כאן שקית עם בקבוק, תבדוק, תרים רגע את השקית, תראה אולי הוא נפל פנימה. תרים, תראה אם זה... מה זה? די! מה זה? רגע, שנייה. זה בפנים? לא מאמינה. זה סגור גם, זה... 6 וחסרה לו חתיכה, נכון? אני אוהב מאוד את המבט שלך. רגע, אני אוהב מאוד את המבט שלך. שנייה, בואו נעשה דבר כזה, תביא לי את זה. אפשר לקבל כוס, בבקשה? בואי, אנחנו נפתח את זה. ככה. תודה רבה. קחי, איילה, תהיה העוזרת שלי. אוקיי. בואו נוציא את זה. נשפוך את כל מה שיש. אוקיי. זה באמת 6. 6 שחסרה לו חתיכה, אבל אי אפשר להוציא את זה, אי אפשר להוציא את זה מכאן. אוקיי, בואו אנחנו נעשה כאן איזה משהו. באתי מוכן. תראה מה אנחנו צריכים לעשות. אוי, לא. בוא. תביא לי את החתיכה? תגיד, אתה בסדר? אם זה מתאים לזה, אתה מבטיח שבלילה אתה תגיד לה, אבל איילה, איך הוא עשה את זה? אין דברים כאלה. לא. אוקיי? ברור שזה מתאים.